מהבמה של אקס פקטור אל כל פינה בעולם. הכיוון הוא אחד. One Direction. It's the biggest boy band in the world. ערוץ זום גאה להציג. This is absolutely crazy. להקת הבנים שכבשה את העולם. Oh yeah. בסרט אחד שאסור לכם לפספס. They've got 35,000 new followers a day. You can't not enjoy it. One Direction, לגעת בכוכבים. בקרוב, זום, מה שבא לכם.